אלן, בוקר טוב. יום שישי הגיע, אנחנו נפגשים לתקשור השבועי. ובדקות הקרובות, כשאני אהיה בתוך המדיטציה, אני אתקשר את תואר, שזה השם של קבוצת הישויות שאני מתקשר, והם יעבירו את המסר שיש להם להעביר לנו בנקודת הזמן הזו. זהו, בואו נתחיל. אם כך, שלום. אם כך, אנו מתחילים. מפגש נוסף בדרך זו, באמצעי זה. לומר מספר מילים ביחס למי שאתם. ביחס למתרחש בעולם זה. בהחלט. שינויים רבים והיעדר שינויים מתערבבים זה בזה. כך אפשר לתאר מנקודת המבט שלנו את המתרחש. בהחלט שינויים רבים, המתחילים ברבדים אנרגטיים, משפיעים על הרבדים הרגשיים והפיזיים, על התנהלות והתנהגות והעדפות ובחירות. אתם עשויים לחוות את המציאות המוכרת רועדת ומשתנה. הרגלים משתנים, צרכים מתגלים, רצונות מתחלפים. ולא פעם בני אדם בזמן זה מרגישים או מבינים כי ישנו צורך ליצור שינוי בחייהם, בהחלט. בו זמנית אפשר בהחלט לומר שישנו כמו היעדר של שינוי. דיברנו על כך במסר קודם, על תקיעות, בהחלט. אבל אנו מבקשים לומר בפעם זו כי היעדר השינוי אומר שאתם מוצאים את עצמכם מתמודדים פעם אחר פעם עם אותו אתגר. ואתם הייתם רוצים שהאתגר הזה כבר יתחלף באתגר אחר, שיהיו דברים אחרים להתמודד איתם, או שפשוט מה שיש כרגע לא יהיה, וישנו תסכול מעצם העובדה שהמציאות הזו אינה משתנה, שהאתגר הזה אינו משתנה, שהקושי הזה אינו נפטר, שהבעיה לא נעלמת. והתסכול הזה בהחלט יכול לגרום למאבק ולפרשנות שאומרת שישנה תקיעות. אנו מבקשים להבהיר ביחס לזה כי אין מדובר בדרך כלל בתקיעות. לעתים זה עשוי להיות כך, אך פעמים רבות אתגרים אינם נפטרים מהר כפי שאתם רוצים, ולא פעם יש צורך להעמיק בריפוי של אתגר כזה או אחר. יותר מכפי שחשבתם או הבנתם קודם. כך שזה אינו מעיד על תקיעות, וקיומה של בעיה אינה מעידה על בעיה, כמו על צורך להמשיך בתהליך של ריפוי, בהחלט, כך שתוכלו להמשיך לנקות את השטח הפנימי לקראת החדש. אז זה מה שקורה, וזה הדבר מה אשר כדאי להכיר בו. ולקבל אותו ככל האפשר. ישנו בהחלט מצד אחד שינוי רב, ומצד שני אותה המציאות, אותו הקושי או האתגר איתו אתם מתמודדים. ואתם עשויים לרצות שמציאות לא תשתנה כאשר היא משתנה מאוד, ולרצות שמציאות כבר תשתנה כאשר היא אינה משתנה. אך האמת היא שכך הם פני הדברים, ישנם שינויים רבים המתרחשים, וישנם שינויים שעוד צריך ליצור, בעיות שעוד יש לרפא, גם אם עסקתם בהן והתמודדתם איתן פעמים רבות. אלו הם פני הדברים, וככל האפשר כדאי לקבל זאת, להבין שהכל בסדר. אם יש פחד מהשינויים אז לטפל בו, אם יש תסכול מהשיעור המתמשך אז לטפל בו בהחלט. להבין שאלו הם פני הדברים, כך הכל מתרחש, וכך הוא צריך להיות. אז אין פה בעיה אלא מציאות שיש לקבלה, כדי לחוש הקלה, כדי לחוש שמחה, כדי ליהנות מהתנועה המתקיימת, ולהעמיק את הריפוי במקום בו ריפוי נדרש. אז אלו הן המילים שלנו לפעם זו. שמחנו, אם כך שלום.
טוב. חשוב מאוד בעיניי ממש. אני מעניין מי מכם מזדהה עם המילים שלהם ואיפה אתם חווים את הדואליות הזאת בחיים שלכם. אני מכיר את זה, אני יכול לראות את זה על עצמי בימים האלה, מה משתנה, מה עדיין לא משתנה, ואת הצורך להתמסר לשינוי שמתרחש, ולריפוי שצריך להתרחש, שצריך להמשיך ליצור. זהו, אני מקווה שהמילים האלה יעזרו לכם. תודה רבה, וניפגש במשך הדרך. ביי ביי.